היי גיבורים, היום אני רוצה לדבר איתכם על הדלקות שיש לנו בגוף, איך הן נוצרות, ממה הן נוצרות ואיך הכי כדאי לטפל בהן. פתיח ומתחילים. אז דלקת זה דבר שבשגרה שבמידה מסוימת כל הזמן קורה ומתרחש בגוף שלנו. מדלקת נקודתית שקורית בגלל פתוגן, וירוס או פטריה שחדרו לגוף והגוף צריך להתמודד איתה ומייצר תאים דלקתיים כדי להתמודד עם הפתוגן או הווירוס, ועד לדלקת כרונית בה המערכת לא מסוגלת לגמרי להתמודד עם הדלקת ומשאירה אותה ברמה נמוכה בצורה דלקתית לאורך הרבה זמן. הקשר בין המחלות לדלקות שלנו הוא קשר ישיר לחלוטין. כלומר, אם יש לך דלקת באזור המעי למשל, סביר להניח שיש לך גם דליפה במעי, מה שגורם לחלקיקי צואה להיכנס לך על הבטן, למחזור הדם ולייצר דלקות בחלקים נוספים בגוף. ואם הדלקת במעי שלך היא כרונית, אז אתה תפתח מן הסתם צליאק או קרון דיזיז. כאשר הדלקתיות מקומית בוורידים, זה יכול להוביל למצב של ורידים נפוחים או מחלות קשות יותר, כאשר המחלה היא כרונית. זה יכול להגיע למצב של סתימת עורקים, התקפי לב ואפילו לדום לב. וכאשר הדלקת הזאת קורית במוח, אם הדלקת היא חמורה ונקודתית, היא יכולה לגרום לשבץ מוחין, ואם זה דלקת כרונית, זה יוביל אותך לדימנציה ואלצהיימר. בקיצור, אתם מבינים את הרעיון, אנחנו כל הזמן מתישהו באיזושהי דרך דלקתיים בגוף. ואם הדלקות האלה מנוהלות טוב, זה מערכת החיסון שלכם בשיא הדרה. וכאשר אנחנו מייצרים יותר דלקות מאשר אנחנו מסוגלים לטפל בהן, מאשר אנחנו מסוגלים להתמודד איתן, מאשר הגוף מסוגל להתמודד איתן, זה מה שנקרא מחלה אוטואימונית. הגוף תוקף את עצמו. הוא ייצר דלקות כדי לטפל בעצמו, אבל יותר מדי דלקות, והיום הוא כבר לא מסוגל להתמודד איתה. ואם תלכו לרופא, הוא כמובן יציע לכם טיפול אנטיביוטי או יומרה, שיעזרו לכם להתמודד עם הדלקתיות שלכם בגוף. אבל אני רוצה לדבר איתכם על דרך אחרת, טבעית יותר ונכונה יותר לטעמי, לטפל בדלקות האלה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו, זה מה אנחנו מכניסים לגוף שלנו, התזונה שלנו. מהם הדברים שמייצרים אצלנו אינפלמיישן, דלקתיות בתוך הגוף. אז הדבר הראשון והכי אינפלמטורי, הכי דלקתי שיש, זה השמני זרעים. כל השמן תירס, שמן קנולה, שמן חמניות, שמן ירקות. כולם דלקתיים ברמה מטורפת. בכל פעם שאתם אוכלים משהו מטוגן, מכניסים שמן בסלט, שמן זרעים בסלט או לבישול שלכם, אתם מייצרים דלקתיות בגוף. זה לא שהגוף לא יצליח להתמודד עם הדלקתיות הזו, אבל ככל שתסברו יותר דלקות, ככה יותר קשה לגוף להתמודד עם כולם ביחד. הדבר השני זה הסוכר והפחמימות. אתם צריכים להבין, הווירוסים, הפתוגנים, הפטריות, אלה יצורים פרימיטיביים ביותר, והיכולת שלהם להקל היא מאוד מאוד מינימלית. הדבר היחיד שהם יכולים להקל זה פחמימה פשוטה, סוכר. לכן, ככל שתאכלו יותר סוכר, ככה אתם תכניסו יותר מזון לפתוגנים ולווירוסים שישאבו את זה, יצמחו, יתפשטו וייצרו לכם יותר דלקות. הפחמימה והסוכר גם יגדילו את השומן הבטני שלכם, ותאי השומן הבטניים מייצרים אנזים שמבקש מהגוף לייצר תאים דלקתיים. לכן, אתם רוצים להפחית בסוכר ולהפחית בפחמימה. מה כן? ויטמין D. ויטמין D הייתם צריכים לקחת מינימום 10,000 IU ביום. הוויטמין D עוזר מאוד למערכת החיסון, עוזר להילחם כמובן בדלקתיות. תוסף נוסף שהייתי ממליץ לכם לקחת זה קולין או מלח מרק. הם שניהם עוזרים להילחם בשומן של הכבד ומונעים את השומן הבטני הדלקתי. את הקולין אפשר למצוא גם בחלמון של הביצה, בריא מאוד, אני ממליץ לכל אחד לאכול בין 2 ל-3 ביצים ביום. ודבר נוסף ולא פחות חשוב זה לאכול הרבה עלים ירוקים שיש בהם הרבה אשלגן, שעוזר למערכת החיסון. אפשר לקחת גם אבץ ולאכול הרבה כרוב, כבוש וחמוצים. בכלל הם מאוד עוזרים לחיידקים הטובים שבבטן להתרבות ולהילחם בחיידקים הרעים. יש פה מלחמה על טריטוריה בגוף שלנו של מי יהיה איתנו, החיידקים הטובים או החיידקים הרעים, הפתוגנים והווירוסים שגורמים לאינפלמיישן, או החיידקים הטובים שעוזרים לעיכול ונלחמים בחיידקים הרעים שלנו. אבל הדבר היעיל ביותר והטוב ביותר שאף אחד לא יספר לכם עליו,
להילחם בפתוגנים, בווירוסים ובדלקתיות שלנו, זה הצום. כן, כן, אחרי 12 שעות של צום, בהם אין לנו פחמימה או אין לנו מזון בתוך הגוף, אין לנו אנרגיה, מה שהגוף עושה, הוא עושה פעולה שנקראת אוטופגיה. זה פעולה שבה הגוף בצורה הישרדותית הולך לכל הפרוטאין הפגום בגוף, וממחזר אותו לצורכי אנרגיה לתאים בגוף. אז מה הגוף מחשיב לפרוטאין פגום? פרוטאין פגום זה כל הפרוטאין הדלקתי בגוף כמובן, הגוף ימחזר אותו ויהפוך אותו למזון חדש לתאים, וכמובן שכל הפתוגנים והווירוסים והפטריות גם נחשבים לגוף כפרוטאין פגום, שגם אותם הוא ימחזר, יעכל וימחזר אותם ויהפוך אותם לאנרגיה חדשה לתאים שלנו. ובכך כמובן יחסל את האינפלמיישן, את הדלקת, ויעזור לנו להחלים. וככל שהצום ארוך יותר, כך הגוף ממשיך ומגביר את תהליך האוטופגיה הזה, שממחזר תאים פגומים בגוף. התהליך עצמו מתחיל אחרי 12 שעות בהם לא הכנסנו שום מזון לגוף, ומתגבר במשך 72 שעות, מגיע לשיאו, ומשם ממשיך כל הזמן בשיא התפוקה של האוטופגיה. ובין 3 ל5 ימים הוא אפילו מתחיל לייצר תאי גזע בקצב מוגבר יותר. בקיצור, הצום זה הדרך האולטימטיבית של הגוף לטפל בעצמו. וזה לא שאני ממליץ לכם לצום במקום לקחת תרופות, על זה תצטרכו להתייעץ עם הרופא שלכם. אני ממליץ לכם בנוסף, אם עברתם ניתוח, כימותרפיה או הקרנות או כל מחלה קשה אחרת, אני ממליץ לכם בנוסף לצום. הצום שלעצמו רק יגביר את ההחלמה שלכם ויזרז אותה. אז כמה כדאי לצום? בין 16 שעות לשבוע ימים זה בסדר לצום. כמובן שכדאי לכם להתייעץ ולברר איך ומה כדאי לקחת תוך כדי הצום, כמו למשל אלקטרוליטים, זה דבר חשוב לקחת תוך כדי הצום כדי להחזיר את המינרלים שאתם מאבדים במשך היום, במיוחד אם אתם מתאמנים או עושים ספורט. במקרים חריגים בהם אתם כבר חולים במחלה קשה מאוד שהגוף צריך להתמודד איתה, אז אני ממליץ לכם בחום לנסות לצום. היתרונות הבריאותיים של הצום הם מן החשובות ביותר שתדעו במהלך חייכם. וכל אחד חייב לפחות פעם אחת בחיים להתנסות בכמה ימים של צום. אם אהבתם, שתפו ותעקבו אחריי. ביי גיבורים.